טוב באדון התיאטרון! וואו, זה ממש מלא. מועדון התיאטרון ביפו מפוצץ באנשים. ככה זה בהופעות של נתן גושן, שפרץ לחיינו לפני כשש שנים. הדבר שאני הכי מרגיש כשאני מופיע זה, זה שבא לי להיות קרוב יותר לאנשים האלה. ואפילו לא בא לעמוד, בא יושבת על כיסא לידך, שזמן שתוכל את האמור שלך ולשאיר לך מרוב שכיף לי שאת פה. אין לתאר את הכל הופעה שאתה מופיע זה תודה של מפה עד שאתה חוזר הביתה, וכשאתה חוזר הביתה, עכשיו ספר אומר, תודה ריבונו שלם, תודה ריבונו שלם. אז זה שזה ממשיך וקורה ככה יפה. גושן חזר בתשובה עוד כילד בן 14, מה שגרם בזמנו לנתק מאימא שלו. אלא שמאז עברו הרבה מים מתחת לגשר, גם אימא כבר זורמת עם כיסוי ראש, ולא מפספסת אף הופעה. איך זה מרגיש שהילד שלך הופך להיות כזה סופר סטאר? אנחנו לא מתייחסים אליו כאל סופרסטאר, בשבילנו זה עוד ילד מתוך שלושה שמאוד מוכשרים. הדבר שהכי עושה לי שמח זה שלאמא שלי יש נחת ממני. הקריירה של גושן קיבלה טוויסט משמח לפני כמה חודשים, כשאחד השירים שלו זכה לרמיקס בהולנד, ומאז הפך ללהיט עולמי. השיר הזה עבד פה בארץ, הוא שמע יפה, והוא עובד בהופעות יפה. ואז פתאום ילד הולנדי חמש עושה לו רימקס והוא מתפוצץ ממש בכל העולם. הרמות שאני לא יכולתי לחלום, אפילו לא לחלום על זה, על זה שדבר כזה יקרה. מאז ההצלחה של השיר הוא זוכה לתגובות מכל העולם, משוויץ ועד יפן. היא כותבת לי ברוסית, הוא כותב לי בזה, ואני לעולם לא יודע מה כתוב שם. זה מצחיק שאנשים לא תורכים לכתוב לי באנגלית. כל אחד כותב בשפה של הארץ ממנה, הוא הגיע. הערב במועדון התיאטרון אורח מיוחד איתו על הבמה, חנן בן ארי. אני משתדל שהוא יהיה קרוב אליי בכל הזדמנות שאני יכול. זה היה עוד סתם עוד תירוץ, עוד תירוץ להביא את האיש המדהים הזה קרוב אליי, או מוזיקאי פנומן בעיניי. כותב מלחין, שר, תפילה, ממש זכיתי, חבר טוב שלי. ובין הצופים בקהל, אנחנו נתקלים גם בבמאי הקולנוע אבי נשר, מי שאחראי בין השאר ללעיתים כמו סוף העולם שמאלה והסודות. הוא חבר שלי, הוא איש היקר הזה, אנחנו מכרים טובים. והוא בא לראות, הוא בא לראות ההופעה. אתה יודע, אתה מתעלם בעצם מהפרסום על הליהוק, לסרט שלו. אני לא ידעתי שהתפרסם משהו. אבל אני לא, זה עדיין, אני לא כל כך מדבר על זה. לא כל כך מדבר על זה עדיין. אבל תקשורת כמובן מדברת על זה. באמת? באמת?